המדיניות שלנו מאוד עקבית. כשאנחנו מזהים ניסיונות להעביר נשק מתקדם לידי חיזבאללה, יש לנו את המודיעין, יש לנו את ההיתכנות המבצעית, אנחנו פועלים למנוע את זה. זה מה שהיה וזה גם מה שיהיה. אני יכול לדבר על הנחישות שלנו, היא איתנה, והראיה לך כשאנחנו פועלים. וצריך, כל אחד צריך לקחת את זה בחשבון, כולם.